שמי, אני לא רוצה להתרברב או משהו, אבל תכלס רוב הזמן בוחרים בי. פשוט, למה? אני לא אומרת שאני יותר טובה מהן, אבל כאילו, שמי, רוב הזמן בוחרים בי, אני יודעת לעשות את העבודה, אני גם כאילו באה בקלות, בכיף, אני כלילה, לא כבדה כמו זאתי. חמודה, כן? כאילו, את יודעת, היא כמו בייסיק טישרט בארון, אפשר להשתמש בה, אבל תכלס, כשמתחיל הגשם, את מי צריך? כשקצת קר, היא לא תעזור לך. אז יבחרו בי יבחרו. יש האלה יוצאות פעם בחודש, אם כבר חושבות על איזה להיט גדול. בואי, כאילו, איתי יום יום אני אומרת לך. כל פעם חוזרות ובוחרות בי, אז אלה פעם יוצאות, עושות איזה משהו, חושבות שהן משהו גדול. היא אומרת שבוחרים בה כל יום, אה? ברור. אני למשברים, לא סתם. שמי, אין תכלס בעוד כשיש איזו דרמה גדולה, אבל אני כל הזמן פה, בכל השיחות, בכל העניינים, פוגשת, לא פוגשת, תמיד פה, לא כמוהן, באות פעם